לכל מי שמפקפק בשיטה של הקלאסטרים, כנראה שלא עבד איתה באופן נכון. אני חודש וחצי של עבודה ממוקדת ונכונה עם קלאסטרים, הגעתי לנפח כפול ממה שאני רגיל אליו בשבוע, ואני עדיין לא התעייפתי באותה מידה שהייתי עושה סטים רגילים. אחי, אני לא מגבילים. אחי, אם אני מגבילים, אני לא נמצא שם, תאמין לי. יאללה, סט עבודה אחרון. טוב, זה שיא נפח חדש, אחלה עבודה היה היום. ואם יש לכם כל שאלה שהיא לגבי שיטת אימון כזאת או אחרת, במיוחד לגבי קלאסטרים, תשאלו, בשמחה אענה.